אני רוצה קצת לחזור, יש פה... יש כמה פונים חדושים, וגם לא כל דבר הסברתי. החצי השני של השיעור כבר למדתי מהר, אז נראיתי קצת לעבור עוד פעם כמה נקודות. אין בסמדש בלו יחידש. בפרק הקודם דיבר על ירא, שחייב להיות ירא, וזה היסוד לכל דבר. עכשיו, פה בפרק הזה מתחיל להסביר איך מגיעים לירא. איך מגיעים לירא? וירא לא ישך לתפילה. אז לקינטרס אבוידה. אבוידה זה תפילה, כפי שמסביר בהמשך. האדם שמקיים כל התורה מצוות, זה עדיין לא נקרא אבוידה. זה לא אבוידה, זה סימר אב עשה את טוב, וכל יהודי צריך לקיים. מה זה אבוידה? יהודי שעוסק באבוידה, מה זה אבוידה? שומר שבת, הוא מקיים מצוות, זה לא אבוידה. אבוידה זה איבד אורס, הוא משנה את הנפש הבאה שלו, הוא משתנה לגמרי. אנחנו באוס גימל, אוס גימל, באמצע אוס גימל, עמוד 17. לומד אני הקטע הראשון והשני, אני רוצה קצת לחזור על זה. אבוידה זה לברר את נפש הבאמי, לשאר אותו טוב, וזה תפילה בעצם, כפי שמסביר בהתחלה, שתפילה יש בשתי דברים. א', תפילה זה להתחבר, הנפש של הכיס מתחבר, הנפש של הכיס מתחבר, מקדוש ברוך הוא, אהב את השם, לא עורר, אהב את השם, אהב, דבקות, זה תפילה. זה א', בייס, שזה בעצם אותו נקודה, זה שתי פרטים. בירא נפש הבאמי. הנפש הבאמי זה בירא המידס. הנפש הבאמי משתוקק לכל ההבלו אלם הזה. אז מה אבוידה? אבוידה להפוך את כל זה. שיהודי במקום של אהבת השם, גבורה, כל דבר, כל המידס, להשתמש בו לקדושה. איך מגיעים לזה? על ידי זה שיהודי אומר אהבת השם, הוא אומר לה, המידס מתהפכים לקדושה. זה לא רק שאדם לא יהיה קרסן ולא יהיה, זה להפוך. בירר המידס הפשט, על פי מוסר, זה בירר המידס היא, שאדם לא ילמיד אסרוס, ילמיד אסטויבס, תהיה נחמד, תהיה טוב. תחסיד את זה, זה הרבה יותר מזה. כל עניין שבירר המידס יהיה להפוך כל המידס שיהיה אלוקוס. אהבה זה אהבת השם. גבורה, ירד שומיים, לא משהו מוטב כעסן, יותר קל לו לעבוד על גבורה. גבורה, ירד השם, קבול הסויל, ירס חד, ירס אלין, כל הדברים האלה, יותר קל לו, אבל צריך להפוך את זה. זה עניין של בירר המידס, וזה יהיה בתפילה. בתפילה יהודי, מסבוינים בגלדת השם, אז מה היא להופך כל המידס? זה עניין של... זה עניין של תפילה. אבל בעיקר תפילה זה אהבה, קרב, קרב את וייקס, ממילא מהפכים את המידס, ירא חייב להיות כל היום. זה מה שאני מסביר, זה מה שמסביר בפרק בייס וגימל. ירא לא קשור לתפילה. ירא זה צריך להיות כל היום. לא קשור לתפילה. כי אהבה זה רק בתפילה. אדם לא יכול לעמוד כל היום במצב של איזבוננס, ובמילא במצב של התצוע מאיזבוננס, שזה לא יראה אהבה את השם. כל היום לא שייך, אדם, או שעוסוק במסע מתן, או
יושב ולומד, ואז צריך ללמוד את הלוחס, וצריך ללמוד את ה... להבין מה שלומד, ולהיות שקוע בזה, לא שייך. אבל בתפילה, זה יהיה זמן של להוריד את הרגש. את הרגש של הקדוש ברוך הוא, זה תפילה. אבל ירא לא קשור, ירא לא קשור לתפילה, ירא צריך להיות כל היום. עכשיו פה בירא, זה הקינטרס אבוידא, זה אדם, זה מערה, אדם יוכל לראות את עצמו ולבדוק את עצמו איפה אני אוחס. זה הסולם פה, קודם כל יש ירא. אחרי יש אהבה. בלי ירא לא שייך להגיע לאהבה בכלל. שייך, חוזר עד כמה פעמים, אדם אין לו ירא, לא שייך להגיע לאהבה. עכשיו מה זה ירא? אז יש פה, מדבר על קבול הסויל, יש פה בירא עצמו מדבר כמה דרגות. מדבר קבול הסויל, ירא שחט, ירא סלקים. בקיצר, יש פה, מה נעשה נראה בהמשך, יש כמה דרגות בירא. אז איפה אדם יוכל לבדוק את עצמו בדיוק איפה הוא אוחז בעולם. עכשיו, איך מגיעים לירא? זה מדבר פה בפרק ג', איך מגיעים לירא? אז נחזור קצת עוד הפעם, אני, חלק הראשון אני לא כך אעריך, כי זה כבר לא מדני, אבל חלק השני רוצה יותר לפרט, אבל קודם כל נעבור גם את זה. אמנם קייני, אשר הירא מכרח הצליל בכל היחד ויחד ממש. מה שאי אפשר להיות כלל בלעוד הזה. לא שייך בלי זה. אבל זה לא קשור לתפילה. אך לא זו יסבו יצא תפילה. נמילה יוצא, השקיף זה קינטרס אבוידו, פה מדבר על תפילה. אז בעצם פרק בייס וגימל זה בעצם סוגריים. זה כאילו מיימר המסגר, לא איזה הנקודה של הספר. אבל לא לגרעס, אלא כלמל יוסה. הפוך, זה בא לפני הספר. לפני שאתה מתחיל לעבוד, אז זה יתורך להיות יירה. בעצם פרק בייס וגימל זה הקדום על הפרק הלאה. בנפש. זה התחלה. אז אם אנחנו רוצים לסדר את הספר על פי, על הקינטרס, על פי סדר עבודה, אז קודם כל מגיע פרק בייס וגימל, אפילו אולי גימל לפני הבייס אפילו, כי איך מגיעים לירא וכך, מה זה ירא, ומה זה מתבטא, ואחר מגיע לך פרק א' ודלת היי, איך להגיע לאהבת השם וכל הדרגות באהבת השם. איך מגיעים לירא? denn bigdailu wir beginnen sie hier sie eins da ist bonus but fille יש לי אייצס מיחודס למשכול וירה והן בכל יום תומד בכל יום יקן נוידע דיס בונוס אי אפשר להיות בתמידס אדם לא יכול כל יום לסבון אוי צדיק מגדולים זה לא לנו שמרגילים שהם כל יום דבוקים בקדוש ברוך הוא בהבס שם לחשוב לקדוש ברוך הוא כל היום, זה חייב כל יהודי. אבל דבקות כל היום, זה לא שייך לצדיקים. אדם רגיל לא שייך דבר כזה. רק בשעה זה תפילה. שצריך להארך, בזבוננס, כל אחד ואחד לפעמים שירד אליי. ואחר התפילה מסתלקת זה הסוגה, בזבוננס. הסוגה מסתלקת, אין. הסוגה מסתלקת, ההסבונות מסתלקת, ממילא אהבה מסתלקת. וכן, אהבה נולדה מסבונות בסגלות בליבוי, רק בשעת התפילה. ואחר כך היא חולפת ועברת. ונשארה קשים בלבד, כמו שקורסת של הבית, עם חלק א', פרק בייס ופרק ג'. שמה, שברור שגם זה לא הולך לאיבוד ונשאר מזה, אבל היה קרשימה. קרשים, אדם שהיו בחתונה, אז כמה שעות אחר החתונה הוא שמח, יש מצב רוח טוב. החסן כבר נגמר, אבל רשימה, כל דבר, אדם חווה איזה חוויה, נשאר רשימה, אבל האהבה עצמו, זה לא יכול להיות רק בשעה של תפילה. רק נשאר מזה רשימה, וזה רשימה כל היום, וזה פועל. ככה אתה מסביר בניה, איך הבניה מצליח להתגבר על יצר הרע, נשאר לו רשימה, ונרשימה כל היום, אבל זה רק רשימה, זה לא הדבר בעצמו. זה אהבה. אבל הירא הנ"ל, מה זה ירא הנ"ל? עכשיו, רק להדגיש, פה מדברים הכל בירא תתו, יואב לירא לא. ירא לא זה עוד עניין.
זה ממש מהשוואה בין אלתרבה לשאר ספרים, לשאר חסידים. אלתרבה הכי, הכי מקל בהרבה וירא, משאר ספרים. ואחר כל הקולות שלו, מה הם הדרישות שלו? יש במור עיניים קטע, הוא אומר, ירא, מה זה ירא? אדם אין לו, הוא לא ירויד מפחד, הוא לא ירא בכלל. הוא מבטל את כל הירא. זאת אומרת, ירא, אל תראה לא לבין ככה, הוא אומר, לא, יש ירא טוב, יש ירא לא, ירא לא, זה מדרגה גדולה. אל תראה, בהמשך הוא מסביר פה, שירא לא, זה בא אחר אהב, זה אהב יותר גדול. זה יותר גבוה מתפילה. מה שמטוב מכל יהודי, גם באהב, בשעס התפילה אפילו. לא טובים מבעניין דרגת גבוהות, דרגת מוחות, אבל דרגת מוחות כן טובים. פה מדברים מירי ירי תתוע, יום לירי לא. ירי תתוע עצמו יש כמה דרגות, יש כבול סויל, יש ירס חט, ירס הלקים. יש דרגות בירי תתוע, אבל זה כל נכל בירי תתוע. ירי לא, לא טובים מבעניין. זה אחר כך בואו אחר הרבה עבודה. אבל זה לא התביעה. ירי ענב וניונם המביאים לזה, צריכים להיות סתומית. לצורת כל הזמן, ושאי זה בדין עניון איזבוננס, זה לא איזבוננס, איזבוננס צריך זמן מיוחדים, אבל פה זה לא איזבוננס. עם עניונים שצריכים להיות תומד בזכרי נודע. זה זיכרון, צריך לזכור את זה כל הזמן. זה צריך להיות תומד, שם זה מאוד גדול. זיכרון, הפשוט, אתה זוכר את זה, יש לך את זה בראש, זה לא איזבוננס, בוא נפשע אתה, אתה מתעמק במשהו, אתה שקוע בזה, רואי שברי בו, זה איזבוננס. פה לא מדי מדברים, אבל זיכרון, הוא זוכר שכך וכך. ירא מספיק זיכרון, אז גם לא ירא את הירא צריך איזבוננס, אבל לא כל, אבל בדרך כלל מספיק זיכרון. עוד מעט נראה פרוטים. אפשר להגיד שהאהבה זה... מה? אפשר להגיד שהאהבה היא תולדה של היראה? שאהבה מה? לא, שתי דברים שונים. לא, לא. זה שתי סוגי הרגשים. הירא צריך להיות כל הזמן, וזה צריך להיות היסוד, גם לאהבה, כי לא מזבוין בגדל את השם, להגיע לאהבה, בגלל שיש לו ירא. אבל ירא ואהבה זה שתי, אדרבה, כתוב שירא ואהבה לא יכול להיות יחד אפילו, רק בפנים מסוימים, זה לא פשוט, זה שתי הופכים. אדם יכול לרקוד ולהיות בכעס יחד? לא. זה חסד, זה גבורה, זה שני הופכים. מה? איזה שם שמחה, בסדר. על כל פעם צריך להיות אחד בגולו יותר ואחד השני בהלם. לא יוכל שתיים יחד בגולו, בפשטס. יש יחד, אבל זה מדרגי כבר. בדרך הרגיל, קבול סויל כן יכול להיות, כי זה לא ירא ממש. תראה איזה דרגה בירא, גם בירא תראה איזה דרגה בירא. ירא של קבול סויל זה לא סתירה להבה. אבל ירא בפחד, ירא באמת, אבל אנחנו לא מדברים במדע, בדרך הרגיל. מה אתה אומר? לא הבנתי. שמה? לא, פה מדבר אהבה ושאחר... לא, לא, עוד פעם. אהבה ושאחר התפילה לא נשאר מזה. אדם לא יכול לעמוד כל היום בטון של אהבה. מה? שמה? עוד פעם. אהבה זה רק בתפילה. אוקיי, בואו נסביר את זה. לא מצורך, לירא לא יצורך איזבוננס, פחות על כפונם, הרבה פחות מאהבה. מה הסיבה? אהבה צריך לסבוננס, תפילה זה אהבה. צריך לסבוננס, לא צריך לסבוננס, לא מבייר לא צריך לסבוננס. מה הסיבה? זה מאוד פשוט. מה זה אהבה? מה הביאה בין אהבה לירא? ירא זה ביטל. אהבה זה לא ביטל, אהבה זה הפוך. מה זה אהבה? אני רוצה, טוב לי, אני מתחבר עם משהו. ירא זה הפוך, אתה לא מתחבר, אתה מתכווץ. אדם הולך ברחוב, רואים שם רחוק איזה ערבי עם סכין, אבל צריך איזבוננס, נופל לו פחד וזהו, בלי איזבוננס, הוא לא צריך לדעת בדיוק כל הפרטים. אין כזה דבר שאדם רואה בן אדם מתאהב בו, כזה יהודי נחמד, זה לא ילך ככה.
אתה מכיר אותו קרוב, אתה מדבר איתו עוד פעם, עוד פעם, אתה אומר, איזה חכם, איזה אדם טוב. פתאום אתה רואה בן אדם, אוי, אני מאוד אוהב אותו. זה לא הולך ככה, לא? פחד לא יצא לעשות שום דבר. אתה רואה מרחוק, אתה מפחד. אדם רואה איזה משהו, אדם מאוד חשוב, איזה מלך גדול, איזה צדיק גדול. נפל לו איכו פחד, לא? אדם נכנס ליחידס לרב, נפל לו פחד. אדם נכנס לציון של אלת רב, נפל לו פחד, לא? אתה לא מכיר, אתה לא יודע פרטים, אבל עצם עניין, משהו גדול. כי יראה זה ביטל, ביטל להתחבר, צריך פרוטין, אני מתחבר עם מה? אני מתחבר עם משהו, אתה צריך לדעת עם מה אתה מתחבר. אתה מתחבר עם משהו. פה אתה הפוך, אתה מתכווץ. עצם עניין בכלל מספיק, לא צריך הרבה לזה. אהב וצורך, זה הפרטים שלך. ילד זה לא הפרטים שלך, זה כלל. עכשיו, כדאי שהפרטים שלך יתפוס את הדבר, אתה צריך לדעת הפרטים של הנהב. את מה אתה אוהב? את מה? זה לא נקודה כללית, זה פרטים. אדם טוב, אדם חכם. כל מה שאתה יותר מכיר אותו, אתה יותר נמשך אליו. זה לא נקודה כללית, זה אהב. ילד זה לא ככה, ילד לא נגע בשום פרטים. נפל לך פחד, משהו מאוד גדול, אתה פתאום מפחד. עכשיו, קבול ישראל, כן? קבול ישראל, מה זה קבול ישראל? בגשמי, אז כן? יש חוק, חוק של במדינה, יש חוק, חוק של נהיגה, כן? אתה חוק, לא צריך לסבוננס, אתה יודע שיש חוק שאם אתה נוסע במהירות גדולה, אז יהיה לך כסף, כן? אתה מפחד. צריך לסבוננס, צריך לסבוננס, צריך ידיע. ואתה צריך לזכור את זה כל היום, כי אם אתה תשכח את זה, אתה תעבור על המהירות, ואז אתה תשאל עם כסף, אתה זוכר את זה כל הזמן. לא צריך לסבוננס. אבל לאהוב צריך לסבוננס. אתה אוהב את הקדוש ברוך הוא, מה אתה אוהב? אתה אוהב, מה אתה אוהב? זה סתם מילים. זה עולה לך ככה. כדאי לאהוב, אתה צריך להתחבר עם זה. להתחבר, אתה צריך לדעת מה זה, מי. הוא נותן לך עליו, סבי, כי חייך. כל הסוגים, יש כמה סוגים לסבוננס. יש הסבוננס של הרמב״ם, יש הסבוננס של החובס של וובס, יש הסבוננס של חסידס, חסידס עצמו יש כמה סוגי הסבוננס, אבל אתה צריך להתבונן, אחרת אתה אוהב, מה אתה אוהב? יש אהבה מסותרת, יש לכל יהודי, זה יש גם לקהל שבקהלם, אבל זה בהלם, אבל אהבה בגולוי לא יכול להיות, אין כדי דבר, אתה צריך לעבוד על זה, וזה לא מחזיק זמן, רק בשעה זה הסבוננס, למה הסבוננס? הוא נדלק מזה, אבל זה נכבח כך. אתה מפסיק לחשוב, אתה נכבה, זהו. אתה צריך מחר עוד פעם לסבוינן, מחר עוד פעם לסבוינן, כל הזמן לסבוינן. אחרת לא נשאר מזה. יראה זה זיכרון, זה עניין כללי. אתה צריך לזכור שיש בעל הבית. יש אדון. אדם שנמצא בצבא, הוא יודע שהוא לא יכול לעשות מה שהוא רוצה, הוא צריך לקום, יש זמנים, יש חוקים, הכל צד ושעל, כן? יש בעל הבית שהוא אחרת, הוא מקבל עונש, כן? אז זה כל דבר. יש מי שמסתכל עליך, דם על המעלה מוכו, עין רואה, ואיזה נשמאס. זה לא קשור לסבוננס, זה צריך לזכור. עכשיו, גם בזה יש דרגות, וכדאי להגיע לזה, כדאי שיהיה אצל אדם, גם זה צריך לסבוננס, אבל זה לא, באופן כללי, לא צריך כל הזמן להסבוינים בזה, וזה זיכרון, זה מה שאומר כאן, זה זיכור, בואי זה יזכור. למשל, זה מה שמדייק פה, הלושנת לתניה. וזה במציאות ככה. רק מה, כדאי שאדם יגיע לזה, שכשברוך הוא עומד כל הזמן, ורואה, ומה ביטול עליו, וכשברוך ידע כל המחשבות שלו, בואי חן קלויס ולייב, זה לא כך פשוט. כדאי שאדם ירגיש את זה, צריך להסבוינים. מה אדם, כל אחד יודע את זה. כל אחד מכיר את המשנה, אין רואה, ואיזה נשמעס, כן? כל אחד מכיר את המשנה, כל אחד, נו, כל אחד יש לו ירד שמיים 24 שעות, לא, לא מוקלם הסבוינים. הסתכל בשלושה דבורים, צריך לסבוינים בזה. אבל זה לא אותו הסבוינים של אהבה, עוד מעט נראה יותר פרטים מזה, וגם לא צריך כל הזמן לסבוינים, אדם מסבוינים, והוא מפתח את ההרגש הזה, משה אלתרבה אומר בתניה,
צריך להתאמן בזה. אדם מתאמן, ואז זה הולך כבר, ליסקוי. בואו נראה את הלשונות פה בפנים. אבל העיר הנעל ועניונים המביאים לזה צריך ליסטומית. זה צריך כל הזמן, שאין עניין לסבון על זה. כי הם עניונים שצריכים ליסטומית בזכרן העולם. כמו שקוצת של ביינרם, פריק מבייס, ואוידס ייסקויר. אלו עיקר, ההרגל, להרגל דעת המחשבת תומית, יסקבוע בליבוי עם מויכוי תומית. זה הלושן של התניה. זה המשך הלושן שם. אדם צריך להתרגל, שיקבוע בליבוי תומית, דיברנו כבר, אז רב אומר שלוש פעמים תומית, עיקר ההרגל להרגל דעת המחשבתו תומית, יסקבוע בליבוי מויכוי תומית, אשר כל מה שרואי בעינוב, השמיים ויורץ, וידי זה יזכר תומית פנימי ייסון וחי ייסון. כל אדם בגשמיאס, כן? כל אדם יש לו הסוג ראייה שלוי. על מה הוא מסתכל? יש אדם שמסתכל לכל דבר, הוא תופס את החיצוניות. בוא ניקח, אדם איש מקצוע, אדם הולך לקנות בית, כן? אדם שלא מבין, הוא הולך לקנות רכב. אחד שלא מבין, מה אוכלים, אוכלים מוכרים הרכב ושאנו שלו, מה הוא עושה? צובעים את זה יופה, ונראה, מנקים אותו, ואז נראה, טוב, אז מי שלא ימי, ואני הולך לקנות את זה. למה הולך לקנות את הרכב? איזה יופי, זה טוב. אתה לקח מומחה, שהוא מבין, הוא לא מסתכל על הצבע, הוא מסתכל בפנים, מה קורה. הוא רואה את הפנימיס, הוא לא צריך לעשות איזושהי מסבונלס, כי כתחילה רואה את הפנימיס. אתה רואה את זה בכל דבר. כל אדם רואה, זה תולי בהסתכלות שלך, מה אתה רואה? אדם, אני כבר הצפרתי את הסיפור הרבה פעמים, סיפור כדי מאוד ממחיש את הדברים. אני אחר חתונה, אוי לי מישהו שוכן, חברוסה, הוא, אני יושבתי בכולל, הוא הולך לביזנס, אבל בלילה, הוא הנה שכנים, אז ביקש אם אני חברוסה בלילה ללמוד. אמרתי, בלילה חברוסה. הוא גביר, הוא לכסף, שווה שלו גביר. מיד אחר החתונה, אז הוא קנה ארון ספרים מאוד יופה. אז אחר שיעור אומר לי פעם אחת בלילה, נתן לך $1,000, $1,000 זה הרבה כסף, אז $1,000 זה סיפור של הרבה שנים כבר. נתן לך $1,000, תקנה לספרים 8/10 ו-7/9. תקנה לו ספרים. אצלם מה זה ספרים? ספרים שמונה על תשע, אז שמעתי אותה. אדם שאצלו ספרים זה קישוט לבית. אז זה צריך להיות שמונה, כי המדפים אחד שמונה על תשע ואחד תשע על עשר, אבל איזה ספרים, מה, מי? לא משנה, מה זה משנה? שיהיה שמונה על עשר. מה זה ספרים? עכשיו, אותו דבר, אתה שום ספר על השולחן, יש עם פה כמה אנשים יחד. בואו נגיד, נתאר תיאור, יש איתם את חוכם, ובעל דפוס, וקורך ספרים. יש עם יחד, מביאים זה ספר. שומע שולחן, אתה מתחכם, יפתח את הספר מיד, מה זה הספר? זה על מסכת, זה דורם, זה. מסתכל, הוא מתעמק שאומר, אוי, לא שימש פה חזית שמאוד יופים. המדפיס יגיד, איזה דפוס, איזה אותיות, דפות, מאיפה הולכה זה? מה אומר אותה בכלל, מה? הקורך מסתכל על הקריחה, הקריחה יופה, לא קריחה יופה, חזקה, לא חזקה. כל אחד רואה משהו, איפה שהוא מונח, זה מה שרואה בכל דבר בעולם. בכל דבר. אדם שרציני, הוא לא מתרגש מישהו רואה אדם מלובש יופה, עם חליפה ועם עניבה, הוא לא מתרגש מזה. אדם חיצוני מתפעל מזה, אדם פנימי. הוא לסרקע את הבן אדם, לא אכפת לו. החיצוני לא תופס אותו.
אבל כל דבר אפשר להגיד משלים בלי סוף. מה פה הנקודה? אלתר רבי אומר ככה, יהודי צריך להתרגל, אתה רואה את העולם, אתה רואה את הקדוש ברוך הוא. כי כל העולם היא גוף מת מצד עצמו, אבל הוא חי. אנחנו רואים עולם חי, חוץ מהאבן שלא רואים את החי. אבל יודעים שיש חי, היום כבר, גם זה יודעים. אבל עצמה חי מדע, אבל רואים שחי. מה זה חי? חי זה הקדוש ברוך הוא, ואתה בחי אז כולם. אז לא תסתכל על הגוף, תסתכל מיד על הנשמה. מי זה נשמה? הקדוש ברוך הוא, ואתה בחי אז כולם. יצור להתרגל, זה מה שאלתר אומר, זה הרגל. מי שככה מתרגל, הוא לא רואה את העולם. הוא רואה את רק את הקדוש ברוך הוא. מה שרואה, לא משנה מה הוא רואה. אם הוא רואה דוימה, הוא רואה צמא, הוא רואה חי, הוא רואה מדבר, לא משנה מה הוא רואה. בכל דבר הוא רואה את החיות, לא את הגשמיות. אתה רואה את הקדוש ברוך הוא. ואדם ככה מתרגל. אבל הקדוש ברוך הוא לא שום, הוא פה. הוא רואה את כל הזמן, הוא מחבר עליו כל הזמן, כי איך אדם חי? יהודי מאמין, הקדוש ברוך הוא שום. הוא רואה, הוא לא רואה, כל מיני הסברים. ראיתי אחד מהספרים של היום, לא היום, אני כבר 50-60 שנה, הוא מסביר איך שברוך הוא יכול לראות הכל יחד. מסביר היום שכל המכשירים, זה הבל הוולים, לזה בכלל זה הנקודה בכלל. כשברוך הוא רואה, כמו שאתה, מאיפה אתה יודע שאתה קיים. אתה לא צריך שום משקפת ושום מכשירים, אתה לא צריך כלום. כי אם שהקדוש ברוך הוא החי של כל דבר, אז כל דבר זה הקדוש ברוך הוא. החי של כל דבר זה אלוקוס. אתה מחי את כולם. הגוף מצד, האוילה מצד עצמו, זה הגוף, זה הלבוש של הקדוש ברוך הוא. זה הקדוש ברוך הוא, מה זה רואה? הוא נמצא פה. הוא פה וכל מה שאתה נגע, וכל מה שאתה עושה, ואתה בעצמך. החיות זה הקדוש ברוך הוא. מה שברוך הוא יודע כל דבר, די ורואה והידי. משגיח על כל פרט לפרט, ברור. מה אתה מחייס כאילו? עכשיו, ברגע יהודי להתרגל, זה הרגל. אל תרמי צריך להתרגל. זה פרש באמונה, פרש חדש באמונה, בדרך כלל לא פרשם ככה אמונה. ככה אל תרמי אומר, שום בפרק מבייס בטניה, שאמונה זה מלושן, אימן המאמנס יודוב. צריך להתרגל, זה הרגל. למה צריך להתרגל, שכל מה שרואה, רואה את הקדוש ברוך הוא. זה הכל. זה הרגל. ‫אחר שהוא מתעסק עם נדלן, ‫אז איפה שהוא הולך, ‫הוא רואה רק בתים, זה מה שהוא רואה. ‫אחד מתעסק עם משהו אחר, אז ‫מה שהוא עושה, ‫אתה רואה מדרסים בכל דבר. ‫כל אדם שעובר בנעליים, ‫אתה מסתכל, ‫אוי, יש מדרסים טובים ולא טובים, לא? ‫זה הראש שלך. ‫ככה, כל אדם. ‫במה שהוא מונח, ‫אם אתה תראה איזה עובר חלון, ‫יש שם איזה מכשיר חדש, ‫אוי, זה מדרסים מאוד יופים, אלף אנשים יעבור שום, אף אחד לא יראה את זה אפילו. אתה, ברגע אחד אתה תתפוס את זה, נכון? אתה מתיינם בזה, זה התחום שלך. אז כי אם שאתה, יש משהו חדש, מישהו ימצא איזה פטנט חדש לעשות מדרסים יעבור יותר טובים מאשר עד עכשיו. אנשים עוברים שום, אף אחד לא ישים לב לזה. אבל מי שמחפש את זה, הוא יראה את זה מיד. בקיצר, מה הנקודה? יהודי צריך להתרגל, זה הרגל, להתרגל, להתרגל, שכל מה שאדם רואה, זה הכל הלכוס, זה הכל, זה הרגל. בואו זה עין רואה, בואו זה נשמאס, הרגל. צריך לעשות, להתאמן, צריך להתאמן. זה מה שאומר כאן, וידוס יזכר, אלא עיקר ההרגל, להרגל דעתוי מחשבתוי תומית, ליסקביה בליבוי מויכוי תומית. הוא אומר גם ליבוי, לא רק מויכוי, ליבוי מויכוי. אשר כל מה שרואה בעינו, השומיים ואורץ, זה הכל הקדוש ברוך הוא, אותו מחיה. וידי זה, יזכר תומת פנים יישום, וחי יישום. וגם, מוסיף עוד דבר שם, ליס לזכורן תומת לושן חזל, קבולוס עול מלכי שומיים. קבור ישראל, זה לאו דווקא, שלא, זה לא היה עזבון שהכל לבושים, עצם אין, יש בעל בית, קבור ישראל, כמו כאן, יזכר תומד, איך שמלך מלכה מלוך המקדוש ברוך הוא, עומד עליו, ורואה במאיסו, זה גם כתוב שם פרק מהבית שם, אותו פרק, זה כתוב לפני זה קצת,
בוי חן כלו יויסו וליבוי. אבל שאומרים רק דבר אחד, אם אתה נסיע במהירות או לא, כל הלו שנהורי שמדברים ברכב, הם לא יודעים. אבל כבר כדאי את הכל. מסתכלים עליך כל הזמן. אבל זה הרגל, זה גם כן הרגל, זה מה שאומר, יסקור. יסקור איך שמלך מלך המלוכם עומדו לברוי במייסו. בואי לכם קרוי, יוסי ולי בואי. כדאי להקל על היסבוננס הזה, יש בבית תמונה של הרבה, כן? אז זה לא שאתה מסתכל על התמונה, גם התמונה מסתכל עליך. צריכים להתרגל לזה, כן? ורואים כל מה שאתה עושה, מחשוב ודיברי מייסה. ולא רק מחשוב ודיברי מייסה, גם שכל ורגש. אדם יודע את זה שכל הזמן בוחנים אותו, מצלמים אותו. אז היא מתנהג אחרת. אדם, יש מישהו, אדם חשוב בבית, מתנהג אחרת. ולא לשכוח, זה מינימום של ירד שמיים. מדברים פה מאלף התחלה. זה ההתחלה של ירד שמיים. יש סולם, כן? היום קודם חיים. מחד עד עשר, כן? זה אחד בסולם. אחרי שהר וזה כבר מתחיל למעלה, אחר חמש, שש, שבע, זה כבר צום. אבל יש קודם השלבים הראשונים. כבורסוי, ירס חד, ירס הלקים, ירס הווי. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש. פה מדברים באחד, זה הסלב הראשון. אם אדם אין לו את זה, אז הוא בחוץ. זה המינימום ירד שמיים שזה יכול להיות. זה כבור לסוי, צריך להיות אלף, זה אלף של ההתחלה. וזה צריך להיות 24 שעות, הוא אומר את זה בהמשך. זה כל היום. זה לא קשור לתפילה, לא קשור לכלום. מה? לא שומע. מישהו שם? אתה שואל מישהו שם? אני צריך לשאול, אתה עושה משאל עם, איך קוראים לזה? אני לא יודע, זה כל אחד יודע בעצמו, כך צריך להיות. יש לזה אבנה בויכן, מה שלמדנו בפרק בייס. אדם מגדיר את החושים שלו, אם אדם לא מסתכל לב ושלא צריך, ולא ישמע מה שלא צריך, ולא מדבר מה שלא צריך, ולא מהרר מה שלא צריך, בגלל שהוא יודע שכשבורכי מסתכלו, וזה אבנה בויכן. יש... יש דרך, כל אחד, איך לבחון את עצמו. יש לזה תוצאות. היא מוגדר בחושים. זה אבנה בויכן, אה? אדם כזה מבחינת העולם הקונקרטי. לא שומע. אדם כזה, אדם כזה צדיק. אדם כזה יכול להיות... בעולם, הוא נקרא צדיק. בעולם, נו. זה, פה מדברים בדרגת הכי נמוכות, זה ירד תתואר. והאמת היא שהכל כתוב בשלום האורך, זה סיפה לבש באורחיים. אני יודעים שיב עשו אותם את ניוסף, כי יש לבד בבייסה, זה הרמו הראשון, זה הכל. ידעי כל זה יובוי, ידעי כבול עושה מחר שמיים או לא, ויהיה ירס אלקים בליבוי. והיינה, ידעי זיכורם במלך הקודש ברוך הוא שכל מה שרואי בעיינו, וידעי זיכורם תומד, שאם יחד מרחיסו אולי, זה יום שכל כבול עושה מחר שמיים. שקודש ברוך הוא, כל מה שרואי זה הקודש ברוך הוא. פה מצוות משהו שלא אומר לפני זה, מיחד מלכיסו אליינדי. כל מה שרואי בעין ודיע לקוס, והקדוש ברוך הוא מיחד מלכיסו אליינדי, זה עוד נקודה. הקדוש ברוך הוא מניח, מה שאלת רב מסביר בפרק ממעלה בתניא, מניח על יוינים ותחתוינים, מיחד מלכיסו אליינדי. אתה לעצמך, הרב מתפעד, ונותן איזה הרע, כן? לא שם שם אלפים אנשים, כולם, כן, אבו מר, הרוע, צריך לעשות זה וזה, פיין. אז בטוח שיש כאלה שאומרים, טוב, הרבי דיבר לכל הקהל,
אני לא, בסדר, לא דווקא, לא יודע כאן, מישהו צריך לעשות את זה, מישהו אחר צריך לעשות את זה, כן, יש כאלה שמתחמקים. אבל מה יהיה, אם הרב יגיד לך, הרב אומר לחיים, אני רוצה שאתה עשה זה וזה וזה. אי אפשר להתחמק. הרב אומר לי, אין, זה לא ידיבר לקהל, זה אחרת לגמרי, והרב מדבר לכל הקהל, או אם מדבר ליוחד. התורה ניתן גם כן, נוח השם אלוקי חול, שברוך הוא מדבר לכל יוחד ויוחד. מניח עליונים ותחתונים, חי עבודם אלוהים ובשביל עיני ולא אלם. מה אלתר במדיב פרק ממלו ותניה? שיש ברוך הוא רוצה אותך. מניח עליונים ותחתונים. יש פה תניה. תודה. מייחד מלכיסו על עם ישראל בכלל, ואולה בפרט. מה זה אולה בפרט? שבוח לא יצא אותך. כי חי עבוד המלואים, זה משאיר לי ולא אליו. עכשיו, גם הוא צריך לקבל על מלכה שמיים. זה מה שאומר כאן. שהידי זה שיזכר, זיכרן תומד, שמייחד מלכיסו על אולה, ים שוכל לקבל, זה יפול שם שוכל לקבל על מלכה שמיים. בזיכרון שרואה מה בטבוח על מעשוב ים שחול אבי ירס אלקים ש... מה זה ירס אלקים? שיפחד לעשות מה שלא צריך ויעשה מה שצריך. אז אומר פה שלוש דברים, אומר קודם כל מה יזכר שבוח עם מלך וכל מה שרואה זה לקוס ומויסיף על זה מיחד מלך יסוי זה קבול יסוי. אחר כך ששבוח עם מה בטולה רואה במעשוב אז זה ים שחול אבי ירס אלקים והיא עניין תמידי שצורך ליאס כל היומים לרבויס. נו, מה זה לרבויס? לרבויס הלילס. כולו, לרבויס הלילס. יצור את כל הזמן. ממילא, זה לא שייך לתפילה. לא קשור לתפילה, תפילה זה הסבולנס, אבל זה לרבויס כל היומים. אהבה זה לא כל היום, זה בשעת התפילה. ואוי זאת שזה לא שייך לתפילה, שאתה ירא זו יש רק לשלים לתחל שלום בערך מלך המלוכם. מה זה ירא? שלום לימרד, שלא לעשה הפך. זה לימרד חל שלום במלך מלך המלוכם מקום צבחי, לישים הרב עשה איתו בפועל. גם שים הרב, גם עשה איתו, כי גם עשה איתו והיא מרידה. אדם לא מניח תפילה, אני מרידה. זה הירא, שזה עיקר ויסוד הכל, נכון? זה היסוד, פועל ממש, מה יש ויקר? אבל אין זה ידען אין עבודה, זה ידען לא עבודה. מה זה כן עבודה? אני מדלג לסוגרם לכרגע. מה זה כן עבודה? לקשר, שתי שורות אחר כך. מה זה עבודה? לקשר, לדבק נפשי בלכוס. זה עבודה. ולבר לזכר, אז חומר לסבטי ואיזה נפש הבם. זה השתי דברים של תפילה, מה שדיברנו. מצד אחד, לקשר נפשו בלכוס, מצד שני, לבר לזכר, אז חומר לסבטי ואיזה נפש הבם, שזה עניין התפילה עובד שבלב. בגמור כתוב, יש מחלוקת בגמור, תפילס אובס תיקנים, ותפילס כנגד תמידים תיקנים. אז ככה מסבירים את זה בחסידס, מה זה אובס? כנגד אובס, כנגד אובס. כי התפילה, מה זה אובס? אובס זה אהבה ירא, חסד, גבורה, תפארס. עברו מצחי יעקב. זה מצד אחד. מה זה קרבונס? קרבונס זה בר נפש הבאמי. לא אוכלים בהמה, מקריבים אותו. זה שני דברים של התפילה. זה לא מחלוקת, שניהם נכונים. תפילה כנגד אובס תיקנים, כנגד תיקנים, תיקנים. זה בר נפש הבאמי וגם נפש הלכים שהתחבו לקודש ברוך הוא. זה התפילה. אבל לא זה ירא, ירא צריך לשים הרב עשה את טוב. זה לא עבודה. זה צריך לקרוא הזמן. אבל מצד אחד, אפשר לי מה שאומר כאן, בסוגריים, בואו נחזור לסגריים, כמו שקורא סבלב, וכי אם המצד בפועל ממש, יוכל להזלם בלי פנים מסוימניוני, וניוני זה הולך כאילו אחר הסגריים כבר, וניוני היא לקשר נפשי. אבל כי אם המצד בפועל ממש, יוכל להזלם בלי פנים מסוימניוני. עושים הרבה סל, טוב. אבל מה? הוא רחוק מהקדוש ברוך הוא.
אבל פה אמרנו שיכול. למרות שבפועל ממש זה לא כל כך מציאותי. אדם אין לו תיינוג ואין לו החלוכיס, החמימות, אז גם בסיום 14 תואב לומר זה קר במעמד. אבל בתיאוריה אפשר, אפשר. יש אפשרות כזה. במציאות לא כל פעם, לא כל כך זה עובד. אדם הוא עושה משהו בכפייה, אין לו רגש, אין לו... אהבה זה דרגה, אבל יש באהבה בדרגות, יש בזייר רמפן גם כן. אם אין גם את זה, אז הכל יובש. זה לא מחזיק מעמד. שכל זה, מה זה כל זה? שיהיה תפילה וידע שבלב, זה בו עדיין, וידע והגיע. בסוגה, מזמוננס, היא בכמה פנים שוינים, בתולי במדרגת רוח, הנשומה, שנסבור הלל, שהיא עבודת התפילה. אבל לא זה ירה. עכשיו פה אומר משהו מעניין. בראי מוכשיס לזה, שאנחנו נראים שיש בני אודם, שבטבע בלתות דויסם יש במקבולת מחר שמיים, מי ירס על כמעט פניים. שמגדור המים בכל החישים שלהם, ואין יכולים לעשות חס ושלום, שום דבר נגד רוצן השם. כי אייך ירא ויאבד בדובר עושר, ואייך ישמע, יקהי גם נלך, זה עושר. בפשיטס, מטור דכנית, אסור. בלי יגיע, ואין צורך הזה, שם יגיע כלל, להגדר את עצמו, כי מוגדר במילה. עכשיו, אני לא כך מכיר הרבה כאלי, אבל יש. אבל פה יש עוד משפט שזה לא פשוט. יש אחד אדם מחובץ כזה, בטבע, פרומר כזה. אבל פה הוא אומר עוד משהו. לא מועשה את זה, מדקבור, זאת אומרת לכם שאולוב, שנרגש בו תומיד אויל עודן השם צבועס. ותומיד כעבדי כמה מורה. אדם שהוא מוגדר, אפשר למצוא אולי, אבל אדם שמוגדר, בגלל שהוא מרגיש כל הזמן שאוימת כעבדי כמה מורה. זה. מי שמכיר יהודים כאלי שיגיד לי. אני רוצה גם כאן להכיר אותם. אני לא חושב שיש הרבה כאלי. אולי בטוף רעש עין עדיין היה. הרמחו, אני כן תתן לך יידן. אדם שכל הזמן מרגיש כעבדי כמה מורה. מיגדר בחושים יכול להיות. אבל זה לא, פה מדבר הרבה יותר מזה, לא ממוגדר בחושים, ואם מוגדר בחושים ממילא, מה זה ממילא? יש אחד, מוגדר בחושים, יש הרבה שמדבר משמיר את העניים, יש כאלה שעוסקים עם זה, אבל זה לא יקבור לסויל, שמיר את העניים, אני צריך לשמור על העניים. לא זה כתוב פה, זה פה כתוב הרבה יותר עמוק. הוא מרגיש כבור לסויל, ממילא היא מוגדר. אתה לא מתעסק עם מוגדר, אתה לא מתעסק עם שמיר את העניים, אתה מתעסק עם הקדוש ברוך הוא. זה שני... שמיים ואורץ הבדל. זה שמיר את העניים, יש הרבה שעוסקים עם שמיר את העניים. ברוך השם, זה דבר טוב, דבר מבורך. זה שני הרי, כן? ברוך השם, היום יש תנועה גדולה. זה דבר מבורך, הרבה שכולם יעשו את זה. אבל מה שדורשים פה לא לדבר, מה שהזכיר בפרק בייס, הוא מדבר על משהו אחר. לא תעסק, לא... אסור לדבר לשני הרי, ויש כמה לאו, ואסור להסתכל, ואסור זה, ואסור זה. הוא אומר אבל מנקודה אחת, הקדוש ברוך הוא רואה אותך על כל צעד משל. ויהודי מרגיש את זה, אז הוא אומר, היא לא יכולה לדבר. היא לא יכולה, אם אדם גדול נכנס ללך בחדר, אתה תדבר לשנור, אתה תסתכל איפה שאסור. אתה לא עושה את זה ממילא. הגדור, זה מה שהרב תובע פה, גם בפרק בייס וגם פה. מוגדר בחושים, אבל מה זה מוגדר בחושים? בגלל קבול הסועל, הוא מרגיש את הקדוש ברוך הוא, זה הנקודה. אתה מתעסק עם הקדוש ברוך הוא, אתה לא מתעסק עם לשנור, אתה מתעסק עם הקדוש ברוך הוא. שבו אתה רואה אותך, אני רואה ואיזה שמע. ממילא לא מדברים לשנור, ממילא לא מסתכלים איפה שלא צריך, ממילא לא חושבים מה שלא צריך, וכן הלאה. אבל העסק עם הקדוש ברוך הוא. זה משהו אחר לגמרי. מה?
אומר, יש כאלה אלה בטבע ובתולדות. כן. והיא תומד, אתה רשמע עם מילים פה, היא תומד כעבדי כמה מורה. יהודי שעומד 24 שעות כעבדי כמה מורה. הוא מרגיש אוי לאודן השם צבועס. זה מילים, מרד כברתר. וזה בטבע ובתולדות. השם כבהבה לא ימציא נשאוי השם בטבע ובתולדות. אין כזה דבר. שאהבה מסתרת, אבל לא יאהבה גלויה. מה אתה רואה מזה? מה הוא רוצה להגיד בזה? הוא רוצה להגיד בזה שאהבה זה אבוידה, וירד זה לא אבוידה, זה זיכון. זה הרבה יותר קל. ורע לדובר, שזה יש בטבע וזה אין בטבע. נו, זה ברור? יש מישהו שאלה? מה? אהבה זה אחר בעבודה, יהיה לי יותר קל. מה? שמות גבוהות מדבר פה, מה פתאום? מדבר מיהודים פשוטים. מדבר יהודים, יהודי שלא מתעסק בעבודה מדבר פה. והוא בטבע יהיה, תשמע, שמות גבוהות כן עוסקים בעבודה. למה שמות? מדבר יהודים רגילים? תקשיב, הרב הרשם כותב את זה לתמימים, זה לא נשומס גבוה, זה חושבים היה, אבל זה לא, לא כתב את זה לתלמיד הרשם, תמיד המגיד, כתב את זה לדור שלו, תוף ראש עין, כן? בוחרים שהגיעו מכל מיני בתים, זה לא... מה? שום מדבר עם אחד שאוי סיסבוננס ומתייגע, ואבל בכן, זה משהו אחר. פה מדברים ש... פה מדבר מצד השני. כדאי להגיע לאהבה צריך להתייגע. שום אל תרבי מדבר שיש כאילו שגם אחר שמתייגעים, גם עוז אין להם אהבה גלויה. וזה יש לזה סימה מיוחדת. פה לא מדבר, פה מדבר הפוך. שכדאי להגיע לירה, אתה צריך פחות, יגיע. וראה לדו, ויש כאילו בטיבו. להגיע לאהבה, אין כזה דבר בטיבה, אדם לא ינורד בטיבה עם אהבת השם. יש אהבה מסותרת, אבל זה לא אהבה גלויה. אהבה גלויה צריך לעבוד. ולעבוד בתפילה, בזבונס, ועסוגה, עוד אפשר להגיע לאהבת השם. אבל ירא זה הרבה יותר פשוט, זה לא ככה פשוט, גם ירא לא פשוט, אבל בערך אהבה זה פשוט. אז פה בהמשך, עדיין לא גמרנו, זה פרק, יש פה עוד הרבה דברים בפרק הזה. איך מגיעים לירא? אז מה אתה רוצה להגיד? שמה? זה מה שאומרים אמר, כל עבור, אדם צריך להתדבק בקדוש ברוך הוא, מיד תמוכה, תעבור לארבע תמוכה, זה מתחילה זאת. כן. אבל זה לא בא בטבע, זה צריך להגיע. ירא, ירא הרבה יותר קל. זה הנקודה. עכשיו פה מסביר לומו, והיא, מה הסיבה? פשוט מאוד, יש כאהבה, יהיה קרב. קרב והדוויקס בלכוס, הבוא על ידי ידיע פרוטיס. פה צריך ידיע פרוטיס, בניון הלכוס, בסוג, וזבון הלסטוי, ו... היא במוק הסעדס, כמו שכוס, ודעת העם שאוי סולו ואיכו. קרב ודוויקס, זה צריך לדעת פרטים, כמו שכמו דיברנו בתחילת השיעור. צריך פרוטים. צריך להתעמק, צריך להשיג, ויזבוינה, ולהעמיק דעתו, כמו שקורא עושה ודעתו, יום שבוע עשה לבכו. ואין השייך שיהיה כאן מתולדה. זה לא בא מתולדה. מתולדה הגיע. יש אדם נולד תלמד חוכם? יש כזה דבר? אין כזה דבר, לא? יש לי וולד מראש טוב, אבל לא יותר מזה. יש לי... אין תולדה בתלמד חוכם. צריך לעבוד על זה. וידע טוען כתוב, ועוד זה שבוע עשר לבך. זה ידיע, זה רסוג, זה בוא נצחו אותך. צריך להתאגע על זה. מה עצמו זה לא בא?
bei des Aschis, was schiede bese, אני הולך מדרגה למדרגה, ועד אפשר להתעלות. מה כן יכול להיות? רק זו יכול להיות שמתול בוסוי, הוא מסוגל. הוא מסוגל לבוא ידי שבלב. עדיין מצד מלוס נשמוסוי, יש לו חושים טובים, בניון הלכוס, יש לו חוש. המקבל סויר כטוב. גם הנפש הבא מזה נמחשך המאסטרו לוב. הצורך פחות יגיע. וכאן אין צורך יגיע כל כך. גם הוא צורך יגיע. זה יותר קל. כמו שבכל דבר, כן? אדם יש לחוש למוזיק, הוא צורך ללמוד. גם הוא צורך ללמוד. אבל מה? יש לחוש, אז הוא הולך יותר מהר. אחד יש לחוש לציור, אחד. כל אחד צריך ללמוד, כדאי לדעת את זה כמו שצריך, צריך ללמוד. אבל מה? מנהם של לחוש, אז הוא הולך יותר קל. גם יש אנושים כאלה, יש להם נשמה יותר גבוהה. ו... יש להם חוש בלכוס. רק אין צורך יגיע כל כך. עוד דבר, עבודו עושה אמיתיס. גילוי אויר ממש בנפשוי. אבל רק שמסוגל לעבוד. אבל צורך עבוד. אבל צורך עבוד והגיע לידה להסקל לאובן. אבל לא יבוא לדעה ובטיב ובטלדו עושה. עשיין כן, אני קבול עושה מחשמיים, ירץ הלכים, יוכל להיות בטיבה מטלדוסוי. מה הסיבה לזה? מה אני משאין זה תולי בעדי ידיס פרוטיס? בסוגי וסבונלס, כי ברגע שלכי, הוא מרגיש שלכוס, שלכיס בכלל נרגיש בנף שתומיד, שאני נשכח ממני אפילו לרגע אחד. שומעים מילים פה? אפילו לרגע אחד. הוא ישכח מרגיש אפילו לרגע אחד. וזה מדבר מיהודי בתולדוסוי, זה בלי עבוד. אתה רצת לך מה עם עבוד. זה פה איפה, זה מערה, זה לא מיוחד לראות את עצמו פה, תסתכל איפה אני אמצא. וזה המינימום ירא. אוקיי, בעצם נמשיך שבוע הבא. אבל תחזרו על זה, ויש שאלות שבוע הבא.